חבורת מורים בקרים יוצאים מהמחילה, עושים עבור לי את טמבלים, בואו לכאן תקבלו השעיה. הליטה חושב שאתה בא לפה צועק, תביא את הכדור, תפי יבמני אמל"ק, השעיה. שמאל ימין שמאל, כל התלמידים מגיעים בגליל עד אילת, ילדים נערים מורשים למורים את היום. אנחנו זה כל הכיתות עליכם ונשמלות תהיה מחילה, תפי יבמני אמל"ק, כל הכיתות מוכנות. ישב! כיתה אלף, 1, 2, שור, כיתה ד', 1, 2, שור, כיתה ו', 1, 2, שור, איפה כיתה ז', 1, 2, שור, כל הכיתות באוויר, תלמידים סטלנים, כל הכיתות בבית ספר במוד לחלל בודר בו על הראש שלך. כיתה אלף, 1, 2, שור, כיתה ד', 1, 2, שור, כיתה ו', 1, 2, שור, איפה כיתה ז', 1, 2, שור, כל הכיתות באוויר, תלמידים סטלנים, כל הכיתות בבית ספר לחלל בודר בו על הראש שלהם. וואי וואי, תקינו את התחת כי זה הכיתות, שומעים את הצעקה של פרברה תל אביב, כל התלמידים שונאים את כל המורים, וגם הרב גומר מצליץ בשירותים. הם צועקים עליי תלך הביתה, אבל משום מה זה נשמע להם כמו מתכון לצרות. חצי דקה וכל התלמידים מגיעים בשיעורים בהפסקות. 2 שעות בשביל אמא ואבא, אני מגיע לבית ספר, אחת לרב תומר, רושמים שמות על השוטים לילד שהפריז מהכיתה. קומה למעלה ולמטה גר, כולם מוכנים לקטלה, רבק רבק, כל הכיתות מוכנות. כיתה אלף, 1, 2, שור, כיתה ד', 1, 2, שור, כיתה ו', 1, 2, שור, איפה כיתה ז', 1, 2, שור, כל הכיתות באוויר, תלמידים סטלנים, כל הכיתות בבית ספר במוד לחלל בודר בו על הראש שלך. כיתה אלף, 1, 2, שור, כיתה ד', 1, 2, שור, כיתה ו', 1, 2, שור, איפה כיתה ז', 1, 2, שור, כל הכיתות באוויר, תלמידים סטלנים, כל הכיתות בבית ספר לחלל בודר בו על הראש שלהם. וואי וואי, עוד מורה לבית ספר, כי כל קהל ביג'יומו, חכו שנשפיל עליכם גשם קטילות. כל קהל ביג'יומו, כל מי שתכנן, כל מי שתימח, כל מי שביצע, כל מי שצעק, כל קהל ביג'יומו, הסתבכת, כל קהל ביג'יומו, שמעת, כל קהל ביג'יומו, הרב תומר, כל קהל ביג'יומו, הרב עמית, כל קהל ביג'יומו, ברבל, כל קהל ביג'יומו, הרב אוזן, כל קהל ביג'יומו, הרב פנחס, כל קהל ביג'יומו, כל התלמידים בבית ספר באים לך בודר בו על הראש שלהם. וואי וואי,